עמוד 274, אנחנו באדל וייס, אז בכלל בשוויץ. אדלברג, אוקיי. אדלברג? כן. אין שתיים, אחד הכבישים משעמים עם ביבשת. בסדר, עוד אותו מגיעים, יש לנו עוד שליש מחל, אני מקווה שנגיע לקייפטון בלי למלא עוד... ישנים שם אף אחד, לא ישנים. הם עוברות כוח לסריגת טיפות. מסמרטטים קצת? טוב, this is me, peace out. עוד שעה.